מה הפעם? סרטון של גור פינגווין שמוצא את סבתא שלו? הפעם קורל זה משהו אחר לגמרי. איך קורל שינתה לי את החיים? מה זה? מה יואב גבות מחוברות עושה כאן? היא רדפה אחריי בכל המושב. בזכותה גיליתי שאני ממש טוב בריצה. אני עכשיו בנבחרת ישראל באתלטיקה. החיים שלי מתחלקים ללפני ואחרי שהכרתי את קורל. איזה רוני מזיוני! בזכותה טעמתי בגיל 9 דשן, וגיליתי את הדם המקורי של הירק. היום אני שפי טבעונית. היא בין הראשונות שאכלו אצלי דשא. אני לא אשכח איך קורל ישבה עליי פעם אחת, וסדרה לי חוליה בגב של זה. בזכותה היום אני רקדן ברייקדנס בינלאומי. את רואה, קורל? לכל האנשים האלה, הבריונות שלך שינתה את החיים. וואו. מה זה אני? אני מרגישה משהו מוזר. קורל, העיפה לי פעם גלגל מהאופניים, ובזכותה למדתי לרכוב על חטופן. היום אני לוליינית. נועה קלנוע! מה זה אני? אני נגעתי בכל כך הרבה אנשים. נגעת ממש חזק. תודה! תודה! אני כל כך מתרגשת. אני אוהבת אתכם! אפילו אותך ואיזה שאתה מריח כמו סוס רטוב! שהם עוזבים, אבל יותר את אורי. תודה. אני מרגישה הרבה יותר טוב. תודה, אני אוהבת אתכם. מה? לא מאמין, שתחרר לי את צוואר. באמת? כן. אני כל כך מאושרת. אני נתפס שוב. זה גם לי. בדוק שניק.